לגליל הפיסטור! רגע לפני שאומרים ביי לקיץ, הגענו גם לרוטשילד תל אביב. ביי לגליל הפיצול! ביי לגליל הפיצול! גלידה פיצול! הגעתם ל-120 דציבלים? גלידה פיצול! קיבלתם גלידה פיצוץ! אז תעבדו על מיתרי הקול, ואולי מד הדציבלים יגיע גם אליכם! חזק? וואי, אני צרוד. מעולה. מלי, גלידה פיצול! Time for ice cream! על הילדים שלי אני לא צריך להתגחר.